בית ספר בסיס לאומנות מציג שיחות על אומנות ישראלית. כותב ומגיש יאיר גרבוז. שלום. כאשר אדם מזדמן לאחת מבירות אירופה, הוא יכול להיכנס בכל עת למוזיאון גדול כגון האורסי שבפריז או הטייט גלרי בלונדון, ותוך מספר שעות לראות, ואם יש לו הכישורים לכך גם להבין, את ההיסטוריה של האומנות הצרפתית. הוא יכול לחוות אותה בעיניו תקופות תקופות, שכבות שכבות, מאות מאות. כשאדם נכנס למוזיאון גדול בישראל, הוא יכול ללמוד אך ורק מהו טעמם האומנותי של האוצרים. האמת היא שרובם בעלי טעם משובח וידע רב, יש הרבה מאוד מה לראות במוזיאונים שלנו, אבל לא נכתבת בהם, ולא בשום מקום אחר אצלנו, ההיסטוריה של האומנות המקומית. לשום זרם או תקופה אין צוגת קבע מלמדת, בהירה ומשכנעת. ממילא אין גם אולמות שמוקדשים דרך קבע לאמנים בולטים ומשפיעים. יוצא מזה שהאמנים היחידים שאפשר לראות גוף משמעותי מיצירותיהם הם אלה אשר משפחותיהם רצו ויכלו להקים מוזיאונים לשמם ולזכרם. אלה כמובן אמנים מעטים מאוד, והם לא יכולים לעצב את סיפור המקום. אדגים את חשיבות הנושא בעזרת שני אמנים שאני מבקש לדבר בהם היום, ראובן רובין ונחום גוטמן. כשאני הייתי צעיר ועשיתי את צעדיי הראשונים בעולם האומנות, היה מקובל לא לאהוב את שני אלה, והמהדרין אפילו בזו להם. הם ייצגו בעיני האומנים הצעירים והחשביים מתקתקות ונוסטלגיה ומסחריות, ספרותיות ואילוסטרטיביות ומקומיות וחיוצי באלה. צריך להבין, בכל זמן ומקום האומנות משתנה ומתפתחת גם בזכות התכחשות לעבר, לעבר הקרוב, ובאמצעות התלהבות מחדש ומעכשווי. המרד של בנים בהוריהם הוא יסוד חשוב בהסתכלות קדימה. אבל כאשר אנחנו מתבגרים והאופקים שלנו מתרחבים, אנחנו חוזרים לכלול בתודעתנו אמנים שהתכחשנו להם. כדי שנוכל לחשוב על קודמינו מחדש ואחרת, יצירותיהם צריכות להיות זמינות ונגישות. לכן אני אוהב ומחשיב את מוזיאון בית ראובן ואת מוזיאון נחום גוטמן. כאשר בגרתי והחכמתי מספיק כדי להתבונן בשני אלה במיטבם וליהנות מאיכות יצירתם, היה לי לאן לפנות. הם היו שם, בלתי תלויים באופנה ובהלך רוח. בזמן אמת קשה היה לקבל את יצירתם, משום שהסצנה המקומית הקדישה את עצמה לאבנגרד ולבינלאומיות, וחששה חשש כבד גם מהישראליות וגם מהגלותיות. עוד לא נחרט אצלנו אז המשפט רק על עצמי לספר ידעתי, ועוד נמנענו מהאמירה האדם אינו אלא תבנית נוף הולדתו. בהיפוך לצערי המופשט והפשטה הלירית, היו רובין וגוטמן פיגורטיביים, אופטימיים, כלילים, סיפוריים, רומנטיים, הומוריסטיים, אילוסטרטיביים, נוסטלגיים להווה, מתפעלים מהמקום, מאורו ומנופיו ומהערבים החיים בו, מוצאים עניין ותקווה בהשתלבות במזרח. הייתה בהם בשניהם אנושיות וחיבה לבני אדם. כל התכונות הללו הופסנו בשנות ה-50 וה-60, אבל למזלנו הגדול היה זה אפסון פתוח לקהל. ציירים חשובים אחרים אטומים במרתפים, ואין דרך לשוב אליהם מחדש. ראובן רובין נולד בשנת 1893 ברומניה, הגיע לארץ בשנת 1912 ולמד בבצלאל, ואחר כך ב-1913 למד בבוזאר שבפריז. בציוריו בעלי הגוון הנאיבי ניתן למצוא שילוב בין המבט הרענן, התמים והקצת תיירותי על ישראל הנבנית והמתהווה, לבין געגוע עמוק למקורות האירופאים והכנסייתיים של יצירתו. הגוף של פועל עברי, העיניים נשואות אל עוצמתו האוריינטלית של הערבי, והידיים מתגעגעות לאל גרקו. ראובן רובין הושפע מאוד מציוריו הנאיבים של הצייר הצרפתי אנרי רוסו. חשוב לומר, רוסו היה צייר מעניין ומרגש לא בגלל הנאיביות, אלא למרות הנאיביות. לא בוחרים בנאיביות, וזה לא סגנון, אלא חולשה שניתן להתגבר עליה בעזרת כישורים אלטרנטיביים. לפעמים הנאיביות נובעת מחיפוש אחר פשטות, תום וראשוניות. לפעמים היא נובעת ממהירות העשייה
ומתנועה חופשית של היד המציירת. לפעמים היא תוצאה של געגוע פרימיטיבי אל איזה פרא אציל. כמו כל יצירה בעלת ערך, גם זו של ראובן משקפת זמן ומקום. היום ראובן רובין הוא אחד העדים המיימנים ביותר לימי ראשית העיר תל אביב, ואי אפשר לספר את סיפורה בלעדיו. רבים מהדברים שנאמרו על ראובן רובין נכונים גם לגבי נחום גוטמן, צייר, סופר ומאייר, שאפו ליווה ותעד את צמיחתה של העיר הראשונה ואת נעורי ילדיה בספריו ובאיוריו. יש מעט מאוד ציירים שמבקשים מהצופה שיצמיד לציוריהם את התואר מלבב. רישומים של גוטמן והאקוורלים שלו הם מלבבים. בנעורינו אנו מעדיפים ובצדק את הבועט על הנעים, אך מגיע רגע שבו אנחנו פתוחים לזה וגם לזה. נחום גוטמן נולד בשנת 1893 ברוסיה, עלה לארץ ב-1905 ולמד בבצלאל. גוטמן מזכיר מאוד את מקראו של הצייר הצרפתי ראול דופי, שנטו לזלזל בו להגדיר את ציוריו כנחמדים וכלילים, אך המבט הזה השתנה בהדרגה לטובת קבלה והערכה. הוא עדיין יוצא דופן בין בני דורו, פה ושם עוד רואים בו משקל נוצה, אבל לא בצדק. גוטמן ורובין שני ראשונים שהראשוניות היא גם המאפיין הבולט של יצירתם. שני ציירים שבמילון המילולי שינסה להגדיר את יצירתם יימצאו המילים והדימויים. אור, שמש, ים, אגם, תמר, זית, כחול, צהוב, חולות, שבילים, ילדים, ערבים, גמלים וחמורים, חסידים, פועלי בניין ופועלים בארוחתם. לא היינו צריכים לסמוך על המוסדות, הרי כיום רק מעטים היו יודעים מי הם השניים. לכן, מלבד חשיבותם כאמנים, חשוב להראות באמצעותם כמה חשובה תסוגת הקבע. ולא כדי לסבר את האוזן, אלא כדי לעצבן את האוזן, כדי לעורר את השומע, אני מספר לכם לצורך הדגמה, שלא קיימים עדיין חדר שבו תסוגת קבע לציוריו של אריה ארוך, או אולם לרישומיה המרתקים של אנה טיכו, או מקום לרישום האגרסיבי של אביב האורי, או לשרבותיו של רפי לוי. אין אולמות שבהם מוצגים נושאי חתך, לא שנות ה-50 או ה-60, לא דלות החומר, ולא שנות ה-70 המרתקות של האומנות המושגית. בקיצור, יש יצירות אומנות, הן מוצגות אך מנותקות מהקשר, כלומר, מוחקים מהן את שבילי הרצף ההיסטורי. האזנתם לפודקאסט הבסיס, פודקאסט האומנות של בית ספר בסיס לאומנות ורדיו תל אביב.